למדתי בירושלים, בהדסה בירושלים, כאשר זה היה בית ספר לרפואה יחיד במדינת ישראל, כאשר בכל כיתה היו 10% נשים, וזה היה מספר מוגבל ולא היה יותר. סיימתי את הלימודים ורציתי לעבור להתמחות בגינקולוגיה, וזה היה המוקש המספר אחד, כי באותה תקופה אמר לי מנהל המחלקה בהדסה שאליו הלכתי, מידלה, גינקולוגיה זה לא מקצוע לנשים. לא היו נשים שהתמחו בגניקולוגיה, וגם את לא תהיה גניקולוגית, תהיה רופאת עור, תהיה רופאת ילדים, הכל בסדר. זה כמובן היסטוריה, והייתי הגניקולוגית הראשונה בירושלים, שגמרה התמחות והייתה גניקולוגית בעיר הבירה. 1998, פנה אליי שר הבריאות, ואמר לי, שמענו שיש דבר כזה בארצות הברית, בריאות האישה. כל הסיפור הענק הזה התחיל, כאשר נעשה מחקר גדול על 35,000 גברים בארצות הברית שקיבלו כל אחד כדור אספירין אחד ליום ובדקו מה זה עושה ללב שלהם. ואז ארגוני אנשים בארצות הברית קפצו ואמרו איך יכול להיות שבודקים תרופות ובודקים אותם רק על גברים ולא על נשים, וככה התחילה התנועה של בריאות האישה. הרמתי את כל הפרויקט הזה, הרמנו כנס ענק לבריאות האישה, הכנס הראשון בנושא הזה, מאות הרצאות, תוכניות לימודים בבתי ספר לרפואה, תוכניות לימודים לרופאי משפחה, והיום פתאום זה הפך להיות נושא שקוראים לו רפואה מגדרית. זה כאילו דבר שהוא בילדין, הוא כבר דבר שהוא כבר לא זוכרים איך היה לפני. זה מהפך אדיר. הייתי 4 שנים חברת כנסת, 18, זו הייתה חוויה מדהימה. אני מאמינה כי דברים קורים שהם צריכים לקרות. ובמקרה, כשהייתי חברת כנסת, נכנסתי לדיון בוועדה לתלונות הציבור. ישבה שם עם משפחה שהאבא בכה בדמעות ואמר, הבת שלי היא חולת אנורקסיה כבר שנים רבות, היא יוצאת ונכנסת מבתי חולים, אבל כל פעם היא חוזרת לבית חולים. ואז הסתבר, דברים התגלגלו, שאין בכלל מקומות שיקום לבנות. זה היה נקודה מבחינתי שבה נכנסתי בכלל לכל הנושא הזה של הפרעות אכילה. ידעתי מה זה, אבל לא הבנתי את ההיקף של זה, לא הבנתי את המשמעות של זה. הערך המוסף שלי כחברת כנסת זה להביא לכנסת את הניסיון הרפואי שלי, את הידע הרפואי שלי, את ההבנה ואת הרצון לעשות שינויים. הדבר הכי גדול שעשיתי, שהשפיע גם בארץ וגם בעולם, היה חוק שזכה להרבה קיתונות של סרקזם בהתחלה, החוק הדוגמניות או חוק הפוטושופ, שבו מצאנו שקיים קשר, הבאנו למודעות שקיים קשר בין דימוי גוף לבין הפרעות ההתפתחות, הפרעות אכילה, והמודל שלנו היה באמת הדוגמניות שמדים עליהן ודורשים מהן להיות רזות, והן אלה שמפתחות את הפרעות אכילה. מהיום שהחוק הזה נחקק, זה פריצת דרך אדירה בארץ ובעולם, ואני יכולה להגיד בביטחון שזה בעולם, בגלל שגם אני נסעתי לארצות הברית, הזמינו אותי לארצות הברית לדבר בקונגרס על הדבר הזה, בפני ועדת הבריאות של הקונגרס על הדבר הזה, על החקיקה, בארגנטינה, בצרפת, בבוסטון, חוקקו חוק דומה. והיום, כשמדברים על דימוי גוף, הרבה פחות סובלנות לנושא של הפרעות אכילה, להעביר את הנושא הזה ולהביא אותו לאן שהוא היום, גם בארץ וגם בעולם, עושה לי הרבה שמחה ונחת.